ג'י פבוג'י, שלום לכולם, ברוכים הבאים למכללה ליוגה רטרו פרוגרסיבית. שמי סואמי מוקטננדה, ובעזרת השם אנחנו מתחילים היום את לימוד מסכת ברכות מהתלמוד הבבלי. מסכת ברכות עוסקת כשמה בברכות. היא עוסקת בשלושה נושאים עיקריים. הנושא הראשון הוא הלכות קריאת שמר וברכותיה, הנושא השני הוא הלכות תפילה, והנושא השלישי הוא הלכות ברכות, הלכות ברכת המזון, ברכות הראייה וכולי. מסכת ברכות היא המסכת הראשונה שבה בחר רבי יהודה הנשיא לפתוח את ששת סדרי המשנה, לפתוח בעצם את התורה שבעל פה. אנחנו יודעים שיש לנו שישה סדרים במשנה, שרבי יהודה הנשיא סידר את המשנה בשישה חלקים, זרעים, מועד, נשים, נזיקים, קודשים וטהרות. והמסכת הראשונה בסדר זרעים היא ברכות. מדוע בחר רבי יהודה הנשיא לפתוח את המשנה דווקא בהלכות קריאת שמע? אז אם אנחנו קוראים את קריאת שמע עצמה בספר דברים, פרק ו', שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בהם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. אומר לנו הרמב״ם, בהלכות קריאת שמע בפרק ב' הלכה א', אומר, ומקדימים לקרות קריאת שמע מפני שיש בה ייחוד השם ואהבתו ותלמודו, שהוא העיקר הגדול שהכל תלוי בו. זאת אומרת, הרמב״ם אומר לנו, יש לנו פה את העקרונות החשובים ביותר של התורה, והם ייחוד השם, אהבתו ותלמודו. אנחנו נחזור לפסוק, אנחנו נראה פה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זהו ייחוד השם. אנחנו מכריזים ומודים ומכירים באחדות השם, שהקדוש ברוך הוא אחד, ומקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים, ומקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים, ואומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו. אנחנו מקבלים על עצמנו את מלכותו של הקדוש ברוך הוא. ואהבת השם, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. יש פה את העיקרון של אהבה, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם. יש כאן מצווה של לימוד תורה, ואלו העקרונות החשובים ביותר של התורה. ולכן בעצם בחר רבי יהודה הנשיא לפתוח את כל המשנה בנושא הזה, כדי בעצם להניח בפנינו הלומדים את העיקרון החשוב ביותר כבר בהתחלה. עכשיו, בהקדמה למשנה שמודפסת בתלמודים, בהרבה מהדפוסים של התלמידים, יש לנו בסוף, אחרי מסכת ברכות, יש לנו הרבה מאוד נספחים, ואחרי כל מסכת יש לנו הרבה מאוד נספחים, ואחרי מסכת ברכות יש לנו מודפסת את ההקדמה לרמב״ם מסדר זרעים, הקדמה של סדר זרעים מעת הרמב״ם. וכאן מובאת הגהה שמביאה דברי רבנו ישעיה אחרון, זיכרונו לברכה, שאומר ככה, ראשית חוכמה יראת השם. על כן היה סדר רבותינו הקדושים להתחיל סדר המשנה בייחודו של הקדוש ברוך הוא, ולקבל עליו עול מלכות שמיים ועול תורה ומצוות ערב ובוקר, שנאמר ושוכבך ובקומך, עד כאן לשונו. אם ככה, זוהי הסיבה שמסכת ברכות פותחת את
כל המשנה, ולכן בחרנו גם להתחיל פה במכללה ללמוד את המסכת הזאת דבר ראשון. אז אנחנו נתחיל ללמוד את המשנה, אנחנו נקרא את המשנה קודם כל, ואחר כך נתחיל להסביר אותה. מאימתי קוראים את שמה בערבין? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. וחכמים אומרים עד חצות. רבן גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר. מעשה ובאו בניו מבית המשתה. אמרו לו, לא קוראינו את שמה? אמר להם, אם לא עלה עמוד השחר, חייבים אתם לקרות. ולא זו בלבד אמרו, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אקטר חלבים ואיברים, מצוותם עד שיעלה עמוד השחר, וכל הנאכלים ליום אחד, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק אדם מן העבירה. עד כאן המשנה. אנחנו נתחיל להסביר את המשנה מההתחלה. קודם כל, כפי שראינו לפני כן, התורה בספר דברים מביאה לנו את פרשת שמע ואומרת לנו, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. התורה מציינת פעמיים ביום, שני זמנים ביום שבהם עלינו לשנן או לומר או להזכיר לעצמנו את הדברים האלה. מה זה הדברים האלה? על כך יש מחלוקת המוראים ובעקבותיהם הראשונים, אבל כרגע נאמר שהדברים האלו הם בעצם הדברים שקדמו שקדמו למילים והיו הדברים האלה, והם בעצם קריאת שמע, הפסוק שמע ישראל ואהבת. מכאן למדו חכמים מדאורייתא מצוות קריאת שמע בערב ובבוקר. וכאן מתחילה בעצם המשנה לשאול מאימתי. זמן קריאה של ערב, מאימתי, מאיזו שעה הוא מתחיל? אנחנו יודעים שכדי להגדיר לעצמנו זמן, אנחנו צריכים להגדיר לו התחלה וסוף. אז אם אנחנו אומרים מצוות קריאת שמע היא תלויה בשני זמנים, זמן של ערב וזמן של בוקר, אנחנו צריכים להגדיר את הזמן הזה שהוא זמן ערב. מאימתי קוראים את שמה בערבין? עונה המשנה, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. מאיזו שעה? מאותה שעה בדיוק שבה הכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. בארץ ישראל כל חקלאי שיש לו שדה, שיש לו כרם, שיש לו עצים, עצי פרי, לפני שהוא יכול לאכול מהתנובה של השדה או של העצים, הוא חייב להפריש תרומות ומעשרות. התרומה הראשונה שמופרשת נקראת תרומה גדולה, והיא ניתנת לכהנים, ועל הכהנים לאכול אותה בטהרה. עכשיו, מה קורה במקרה שהכהן נטמע בתומעת זהב, בתומעת מצורע, בתומעת מת? נטמע הכהן, זה קורה, כהנים בני אדם. במקרה כזה, כל עוד הוא טמא, אסור לו לאכול מן התרומה. הוא צריך לחכות עד את תקופת התומעה. יש תומעות קלות יותר, זה יום אחד, תומעות חמורות יותר, זה שבעה ימים, הוא צריך לחכות עד תום תקופת התומעה, ובתום תקופת התומעה הוא טובל, בעוד יום הוא טובל, ואחרי הטבילה הוא צריך לחכות עד שתשקע שמש ויצאו הכוכבים. שנאמר בתורה, ובא השמש ותהר ואחר יאכל מן הקודשים. מכך למדו חכמים שעל הכהן לטבול ולחכות שתאריב השמש ויצאו הכוכבים, ואז הוא מותר לאכול בתרומה.
אומרת לנו פה אומרת לנו פה המשנה, אותה שעה שבה אמרה התורה שהכהן מותר לאכול בתרומה, דהיינו צאת הכוכבים, אותה שעה בדיוק היא השעה של שבה מתחיל פרק הזמן הזה שאנחנו קוראים לו ערב או לילה, וזהו הזמן שבו מתחיל חיוב קריאת שמה של ערב. אומר לנו פה הגרא, שאלה שאחר כך הגמרא תשאל, למה בעצם אמרה המשנה משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, הרי זה יצאת הכוכבים, למה שלא תגיד המשנה פשוט ממתי קוראים את שמה בערבים, משעה צאת הכוכבים, אלא דווקא משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. הגמרא גם תשאל את השאלה הזאת אחר כך והיא תענה תשובה קצת אחרת או משלימה, אבל הגרא פה אומר לנו בשנות אליהו, וזה מובא גם בחידושי הגרא, בשעה שהכהנים נכנסים וכו', הדנקת כהנים ולא כאמר סתם צאת הכוכבים, משום דקול המשנה אלישנה דקרא קאי. ויש לנו פה עיקרון מאוד מאוד חשוב, כל המשנה היא באה בעצם לפרש את התורה שבכתב, ולכן כל הלכה שבמשנה בעצם חייבת שיהיה לה סימוכים בלשון המקרא. ולכן כאשר המשנה באה לברר לנו פה מהי השעה של קריאת שמה, מהי השעה של ערב, מהי השעה של קריאת שמה של ערב, היא הולכת לחפש בתורה איפה יש לנו בתורה מקום שבו מוזכר פרק הזמן הזה של ערב. הוא ממשיך ואומר, דקול המשנה אלישנה דקרא קאי, ולא מצינו בקרא צאת הכוכבים רק בתרומה. זאת אומרת, הלכו חכמים, התנאים, לחפש בתורה מקום שבו מוזכר תחילת הזמן הזה של ערב, הם לא מצאו בשום מקום בתורה, חוץ מבמקום אחד, בעניין של תרומה. דכתיב, ובא השמש ותהר, וכתוב בתורה, ובא השמש ותהר, ואחר יאכל מן הקודשים. להכי, נקת כהנים כלישנה דקרא, משתמש פה המשנה בלשון המקרא, ואומרת לנו, באותה שעה שאמרה התורה שמותר לכהנים לאכול מתרומתם, זו השעה שגם אנחנו נכנסים לזמן חיוב קריאת שמה של ערב, מפני שזהו זמן שמוגדר על פי התורה כערב. עד כאן. אז למדנו פה עיקרון מאוד מאוד חשוב, חשוב מאוד גם ללמוד אותו בתחילת לימוד הגמרא והמשנה באופן כללי, שהמשנה באה לפרש ומסתמכת על המקרא, תמיד. זה המקום שבו היא הולכת להתייעץ ולקבל סימוכין. אוקיי, אז מימתי קוראים את שמה בערבי? אומר לנו התנה, אומרת לנו המשנה, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, דהיינו צאת הכוכבים. עד כאן מימתי, מאיזו שעה אנחנו מתחילים לקרוא את קריאת שמה. עכשיו, אם יש לנו פרק זמן, אנחנו רוצים לדעת מתי הוא מתחיל ומתי הוא מסתיים. עד מתי? אומרת המשנה, עד... וכאן יש לנו שלוש דעות. השעה שמאימתי הביאה המשנה דעה אחת, אנחנו נראה אחר כך בגמרא שזה לא כל כך פשוט, ויש עוד דעות שאותם לא הביאה המשנה. אבל עד מתי? כאן מביאה לנו המשנה שלוש דעות. דעה ראשונה,
עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר. דעה שנייה, וחכמים אומרים עד חצות. דעה שלישית, רבן גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר. עכשיו בעצם הסיבה לשלושת הדעות האלה, ואנחנו כאן רואים שוב את העיקרון שהמשנה אלישנה דקרא קאי, היא מסתמכת על לשון המקרא. בעצם המחלוקת כאן היא על פירוש המילה ובשוכבך, שאומרת התורה ובשוכבך ובקומך. נחלקים פה התנאים מה פירוש המילה ובשוכבך. אומר לנו רבי אליעזר, אני מבין את המילה בשוכבך בזמן שבו בני האדם שוכבים לישון, בזמן שבו הם נשכבים לישון. מתי הזמן הזה? אומר רבי אליעזר, עד סוף השמורה הראשונה. אנחנו נראה בהמשך בדף ג' עמוד א', שרבי אליעזר אומר או גורס שהלילה מחולק לשלוש משמרות או לשלוש השמורות, שהם 4 שעות זמניות כל אחת. שעות זמניות הן השעות שאנחנו מקבלים כאשר אנחנו לוקחים או את היום או את הלילה ומחלקים את יחידת הזמן הזו ל-12 חלקים שווים. אנחנו יודעים שהיום והלילה זה לא זמן קבוע. זאת אומרת, משך הזמן של היום ומשך הזמן של הלילה משתנים על פי אורך, על פי שקיעת החמה וזריחת החמה, האורך שלהם משתנה. לפעמים הלילה ארוך יותר, לפעמים היום ארוך יותר, אבל אם אנחנו לוקחים את כל אחת מן היחידות האלה בכל זמן נתון בשנה ומחלקים אותן ל-12 חלקים שווים, אנחנו מקבלים 12 שעות שהן נקראות שעות זמניות. למה הן נקראות שעות זמניות? כי האורך שלהם הוא לא קבוע, הוא משתנה לאורך השנה. עכשיו, אומר לנו רבי אליעזר, בדף ג', הוא אומר, דתניא, רבי אליעזר אומר, שלוש משמרות הוי הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי, שנאמר, השם ימרוג ישאג וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביאו. ובכן, הלילה מחולק לשלושה חלקים, ומתי רוב האנשים שוכבים לישון, מתי רוב האנשים מתארגנים והולכים לישון? עד סוף השמורה הראשונה, עד סוף השליש הראשון, החלק הראשון של הלילה, זאת אומרת עד סוף 4 שעות הזמניות, פחות או יותר, זה הזמן שבו אנשים מתארגנים ושוכבים לישון. חכמים אומרים עד חצות, אנחנו תכף נראה על מה הם מסתמכים, מהי הסיבה לדעתם. רבן גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר. רבן גמליאל אומר לרבי אליעזר, לא, אני לא מסכים איתך, אני קורא את המילה ובשוכבך כמתכוונת לומר לנו, מצוות קריאת שמע היא כל זמן שכיבה, כל זמן שאדם שוכב, שבני אדם בדרך כלל שוכבים על מיטתם, שהווה אומר עד שיעלה עמוד השחר. זאת אומרת שמצווה עלינו לקרוא קריאת שמע לאורך כל הלילה. זאת אומרת שאם לא קראנו עד השליש הראשון, עדיין אנחנו חייבים מן התורה לקרוא את קריאת שמע. אז יש לנו פה שתי דעות. דעה ראשונה אומרת בשוכבך זמן שבו אדם נשכב לישון, ורוב בני אדם נשכבים לישון, ודעה שנייה שאומרת בשוכבך כל זמן שאדם שוכב. עכשיו, מה עם דעת חכמים? כמו מי הם מסכימים? איך הם מבינים את המילה בשוכבך? האם הם מסכימים עם רבי אליעזר בעיקרון שבו ושוכבך הוא, ושוכבך הוא זמן שבני אדם נשכבים לישון, אבל הם אולי לא מסכימים ואומרים לא, זמן שרוב בני אדם שוכבים לישון זה לא עד סוף השמורה הראשונה, זה לא עד סוף השמורה הראשונה, אלא זה עד חצות, או שהם דווקא מסכימים עם
רבן גמליאל, אבל יש להם איזושהי סיבה אחרת, או שהם מסבירים אחרת את הפסוק. כדי לענות לנו על הקושייה הזו, מביאה לנו פה המשנה, מביא לנו רבי יהודה הנשיא, מעשה ברבן גמליאל ובניו, שבעצם בא להסביר לנו את טעמם של חכמים. מעשה, ובאו בניו של רבן גמליאל מבית המשתה. הם היו בחתונה, בשמחת מצווה, עד מאוחר, ושמחו, שתו, רקדו, ושכחו לקרוא קריאת שמע. הם חוזרים הביתה ובאים לאביהם רבן גמליאל, ומהמעשה מסתבר לנו שבעצם עבר זמן חצות. עבר זמן חצות, והם בעצם באים לרבן גמליאל ואומרים לו, מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? אנחנו יודעים שהלכה כחכמים. חכמים אומרים עד חצות. שאלה היא ככה, אם חכמים מסכימים עם רבי אליעזר וחושבים שעיקר המצווה, שהמצווה מדאורייתא היא לקרוא את קריאת שמע עד כל זמן שאנשים שוכבים לישון. אם ככה, אנחנו כבר עברנו את זמן חצות, זאת אומרת שעיקרה של המצווה מן התורה כבר לא קיים ואין לנו שום חיוב לקרוא את המצווה. אבל אם חכמים מסכימים איתך, אנחנו עדיין חייבים לקרוא אנחנו עדיין חייבים לקרוא קריאת שמע, כי עדיין רוב בני האדם שוכבים. תגיד לנו בבקשה, בעצם הם שואלים את רבן גמליאל, תגיד לנו מהי המהות של הדעה של חכמים. מפני ש יש לנו מפני שיש לנו כללי פסיקה. וכללי הפסיקה אומרים אחרי רבים להטות, וחכמים הם רבים, ולכן הלכה כחכמים. הלכה כחכמים, ואנחנו רוצים ללכת על פי חכמים. השאלה היא מה אנחנו צריכים לעשות כרגע, שכבר עבר זמן חצות, ואנחנו לא קראנו קריאת שמע. אמר להם רבן גמליאל, בבקשה, ילכו ותסתכלו בחלון, ותגידו לי, האם עלה עמוד השחר או לא עלה עמוד השחר? אם לא עלה עמוד השחר, חייבים אתם לקרות. זאת אומרת, חכמים לא מסכימים עם רבי יהושע, חכמים מסכימים לדעתי. על פי דעת חכמים, מצוות קריאת שמע היא כל הלילה. כל זמן שאדם שוכב על מיטתו, הווה אומר כל הלילה, עד שיעלה עמוד השחר. ולא זו בלבד אמרו, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. זאת אומרת, גם במקומות אחרים, כאשר המצווה כל הלילה, בכל זאת אמרו חכמים עד חצות, אבל עדיין המצווה מדאורייתא היא כל הלילה. אם ככה, למה אמרו חכמים עד חצות? אנחנו קופצים פה לסוף המשנה. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק אדם מן העבירה. זאת אומרת, המצווה עצמה היא עד שיעלה עמוד השחר, היא כל זמן הלילה. אבל כדי להרחיק אדם מן העבירה, עשו חכמים סייג ואמרו, אנחנו אומרים לכם לעשות את המצווה עד לפני, כדי שלא תגיעו למצב שבו אתם מפסידים את המצווה. כאן במקרה שלנו, שלא תגיעו למצב שבו אתם מפסידים את מצווה קריאת שמע שהיא כל כך חשובה, שהיא בעצם קבלת עול מלכות שמיים. נחזור שוב למקום שעליו דילגנו. פה רבן גמליאל נותן לנו דוגמה, שתי דוגמאות בעצם, שהן פחות או יותר אחת, תלוי גם על זה נחלקים המפרשים, אבל בעצם שתי דוגמאות, שבהם המצווה מדאורייתא היא כל הלילה, ובאחת מהם, למרות שהמצווה היא כל הלילה עד שיעלה עמוד השחר, נתנו חכמים, עשו חכמים סייג ואמרו מצוותן עד חצות.
כדי להרחיק את האדם מן העבירה. מהם המצוות הללו? אומר רבן גמליאל, הקטר חלבים ואיברים מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. הקטר חלבים ואיברים, אומר לנו רש"י, חלבים של כל קורבנות, איברים של עולה. עולה הרי עולה כליל, ולכן גם האיברים שלה מוקטרים על המזבח, וקורבנות אחרים הם... האיברים שלהם נאכלים, ולכן מדובר על החלבים שלהם, שהם איברים פנימיים מסוימים שהם מוקטרים על המזבח. עכשיו, קורבנות שנזרק דמם על המזבח במשך היום, אבל לא הספיקו להקריב אותה, להקריב את חלביהם ואיבריהם על המזבח, מצווה להמשיך ומצווה להקריב אותם, להקטיר אותם, כל הלילה, עד שיעלה עמוד השחר. זאת אומרת, זוהי דוגמה למצווה שזמנה כל הלילה, עד שיעלה עמוד השחר. דוגמה נוספת, כל הנאכלים ליום אחד מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. נאכלים ליום אחד, אומר רש"י, כגון חטאת ואשם וכבשי עצרת ומנחות ותודה. מצוותן, זמן אכילתן עד שיעלה עמוד השחר, והוא מביאן להיות נותר, יכתיב בתודה, לא יניח ממנו עד בוקר, וכולם מתודה ילמדו. כל אותם קורבנות שאמרה צוותה התורה לאכול אותם ליום ולילה אחד, מצוות האכילה היא עד בעצם כל הלילה עד שיעלה עמוד השחר. אבל בכל זאת אמרו לנו חכמים במסכת זבחים פרק ה' שאנחנו קוראים בכל יום, שאנחנו קוראים כל יום בתפילה, אומרת לנו המשנה, לדוגמה, חטאות הציבור והיחיד, אלו הם חטאות הציבור, סיירי ראשי חודשים בשל מועדות שחיטתם בצפון וקיבול דמן בכלי שרת בצפון וכו' וכו', ונאכלים לפנים מן הקלעים לזכרי כהונה בכל מאכל ליום ולילה, ליום ולילה עד חצות. אומרת לנו המשנה, מצוותם עד חצות. למה אומרת המשנה מצוותם עד חצות? הרי אמרה התורה הרי אמרה התורה, לא יניח ממנו עד בוקר. אם ככה, למה עד חצות? בדיוק אותו מקרה כאן, כמו בקריאת שמע, כדי להרחיק אדם מן העבירה. הרי אם הקורבנות לא נאכלים, הם הופכים להיות נותר, ונותר, מי שאוכל נותר, דינו קרת. רצו חכמים להרחיק אדם מן העבירה, כדי שלא יגיע אדם לזמן שבו הוא אוכל את הקורבן, כי הוא חושב שזה לילה, אבל בעצם כבר הסתיים הלילה, ועלה עמוד השחר והוא לא יודע, והוא התחייב בקרת, הוא אכל נותר. רצו חכמים להרחיק את האדם ממצב כזה, ואמרו, תפסיקו לאכול עד חצות, מצוותן עד חצות. למה הם עשו את זה? כדי להרחיק אדם מן העבירה, אבל עיקר המצווה מדאורייתא הוא כן עד הבוקר. זאת אומרת שאם לא ביצעת את המצווה עד חצות, ועדיין יש לך הזדמנות לבצע אותה, אתה עדיין חייב מדאורייתא לבצע אותה. זאת אומרת, לכתחילה עד חצות, אבל בדיעבד לא קראת קריאת שמע או לא אכלת, אתה חייב עד שיעלה עמוד השחר. עד כאן המשנה, גמרא. הגמרא מתחילה לשאול שאלות כבר מהמשפט הראשון של המשנה. מאימתי קוראים את שמה בערבין? שואלת פה הגמרא שתי שאלות. שאלה ראשונה, תנא הי חכי דקתני מאימתי. המשנה פותחת בשאלה מאימתי קוראים את שמה בערבין. אבל
המשנה לא אמרה לנו בעצם שיש חיוב קריאת שמע בערב. שואלת הגמרא, על מה מסתמכת המשנה כאשר היא אומרת לנו מאימתי קוראים את שמע בערבי? זה נראה כאילו נכנסנו פה לאמצע הדיון, נכנסנו לבית המדרש באמצע הדיון, וכבר בררו ובדקו וסיכמו שיש חיוב לקרוא את קריאת שמע בערב, ועכשיו נשאר לנו רק לברר מאיזו שעה עד איזו שעה החיוב הזה. שואלת הגמרא, תנא היכא קאי, איפה הוא עומד, על מה הוא מסתמך, איפה הוא יושב ולומד, כאשר הוא אומר לנו מאימתי. שאלה שנייה, ותו, מה ישנה דתני בערבית ברישה, ליטני דשחרית ברישה. המשנה הראשונה מתחילה, מאימתי קוראים את שמה בערבין. הרי היום מתחיל מהבוקר, זריחת השמש זו תחילת היום. שקיעת החמה, את הכוכבים, זה הלילה. היום הוא יחידה מהבוקר עד הערב, לכאורה. למה מתחילה המשנה דווקא מהערב? תנא היכא קאי דקתני מאימתי ותו מה ישנה דתני בערבית ברישה ליטני דשחרית ברישה. שתי שאלות. עונה המשנה תשובה אחת שהיא בעצם עונה לנו על שתי השאלות. תנא אקרא קאי דכתיב בשוכבך ובקומך. והכי קטני, זמן קריאת שמע דשכיבה אימת, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. זאת אומרת, שאלנו איפה עומד התנא כאשר הוא אומר לנו, מתחיל לדון מאימתי, קוראים את שמע בערבים, הוא יושב וקורא בתורה בספר דברים, פרק ו', פרשת שמע, שכתוב, והיו דברים האלה אשר נוחים מצבך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. שני זמנים. וכאן עומד התנא וכאן הוא מתחיל לשאול, אוקיי? ושוכבך מאימתי הזמן הזה של מאימתי מתחיל הזמן הזה של שוכבך, זמן שכיבה, זמן ערב. עכשיו, השאלה הזאת עונה לנו גם על השאלה, מדוע אנחנו מתחילים מהערב ולא מהבוקר, מפני שהתנא יושב וקורא את הפסוק על הסדר, ובפסוק כתוב, קודם בשוכבך ואחר כך ובקומך, אז הוא מתחיל לברר את זמן שכיבה מן ה... הוא מתחיל לברר את זמן שכיבה דבר ראשון. אז זאת התשובה שבעצם עונה לנו על שתי השאלות. אומרת פה הגמרא, ואי בית אימה יליף מבריאתו של עולם. עוד תשובה, אם תרצה תאמר שהתנא לא יושב וקורא בתורה בספר דברים, אלא פותח מתחילת התורה בספר בראשית, שדכתיב, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. כבר בתחילת התורה, בתחילת כל ההתחלות בבריאת העולם, כבר שם מצוין לנו, הערב קודם לבוקר. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. כבר הבורא מגדיר בבריאה שלו שהערב הוא קודם לבוקר. שם יושב התנא וקורא, ולכן הוא מתחיל לדון בזמן קריאת שמע של ערב. עכשיו נשאלת השאלה, הייתה לנו תשובה כל כך טובה קודם, בשוכבך ובקומך, למה צריכה הגמרא לתת לנו עוד הצעה לתשובה אחרת, שהיא בעצם, אומר לנו רש"י, עונה רק על השאלה, השנייה, עונה לנו למה מתחילים קודם מתחילים קודם בערב ואחר כך בבוקר, אבל היא לא עונה לנו על השאלה, תנא היכא קאי, מאיפה אנחנו לומדים את חיוב קריאת שמע? למה אנחנו צריכים בכלל לתת את התשובה הזאת?
התשובה נעוצה בזה שבעצם אנחנו נראה בהמשך המסכת, שישנה מחלוקת בין האמוראים ואחר כך הראשונים, האחרונים, בעקבותיהם, האם מצוות קריאת שמה היא מדאורייתא או מדרבנן. זה לא כל כך ברור להם שמצוות קריאת שמה היא מדאורייתא. ולמה? מפני שאם אנחנו קוראים את הפסוק, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. כאן אנחנו, התורה מדברת על הדברים האלה. ונחלקים החכמים האם הדברים האלה, כאשר התורה אומרת הדברים האלה, האם היא מתייחסת אל הדברים האלה, הספציפיים האלה שאמרנו קודם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך, או שמדובר בעצם בכל דברי התורה. האם אנחנו צריכים לשנן בשבתך בביתך, בלכתך בדרך שוכבך ובקומך, האם זה מתייחס רק אל קריאת שמה, או האם זה בעצם מתייחס לכל התורה. אם זה מתייחס לכל התורה, אין לנו כאן מצווה לקרוא את קריאת שמה בבוקר ובערב. ואנחנו לא יכולים להגיד, חכמים, המשנה התחילה בערב והמשיכה בבוקר, מפני שכתוב אוב שכבך אוב קומך, אם ככה, היא בית אימה לפי הדעה שאומרת שבשכבך אוב קומך לא מתייחס לקריאת שמה, היא בית אימה יאליף מבריאתו של עולם, התנא יושב ולומד את בריאתו של עולם, וכתוב ויהי ערב ויהי בוקר, והוא לומד את קריאת שמה, משם את קריאת שמה, של ערב ואת קריאת שמה של הבוקר. אומר האמרי אמת, שהוא האדמו"ר השלישי מגור, בראש השנה תרפד. ראש השנה תרפד, ראוי לציין שזהו בעצם ראש השנה הראשון שבו החל המחזור הראשון של לימוד הדף היומי, והרבי מגור, האמרי אמת, היה מגדולי התומכים של המפעל הזה, והוא בעצם בדוגמה האישית שלו, מספרים שהוא בראש השנה, כל החסידים היו מסביבו, והוא היה עסוק בלתת ברכות לחסידים, באיזשהו שלב הוא הפסיק ואמר, הודיע לכולם שיש תקנה ללמוד את הדף היומי, והוא הולך לחדרו ללמוד את הדף היומי, ובעצם כל החסידים, כל מי שהיה לו גמרא, ישב ולמד את הדף היומי. אז זה מאוד יפה גם להביא את זה בשיעור הראשון שבו אנחנו מתחילים ללמוד על סדר הדף היומי. וכך הוא אמר, המלכות שמיים חלה על הבריות שבעולם, כדאיתה דאין מלך בלא עם, ובראש השנה מתחדשת הבריאה ויש מלכות שמיים, איתה המחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית, וכן יש בכל יום גם כן מלכות שמיים, קריאת שמה שחרית וערבית. אומר פה אמרי אמת שקריאת שמה היא קבלת עול מלכות שמיים, כמו שבראש השנה אנחנו מקבלים עלינו עול מלכות שמיים, ככה בכל יום ויום, פעמיים ביום אנחנו מקבלים עלינו עול מלכות שמיים בקריאת שמה של שחרית ושל ערבית. הוא ממשיך, ובזה יש לפרש מה שאיתה במסכת ברכות שלמדתי היום, זאת אומרת שהוא הלך ולמד את הדף היומי ואז הוא נתן את הדרשה,
תנא הי חכאי דקתני מאימתי, ותו מה ישנה דתני בערבית ברישה, ואי בית אימה היה לי מבריאתו של עולם, וכו'. הוא בדיוק מתייחס למה שלמדנו עכשיו, ואומר, ואית ברשי שבזה מתרץ רק הקושייה דמה ישנה דתני בערבית ברישה, והקושייה הראשונה, תנא הי חכאי, אינה מתורצת בזה. רשי, אם אנחנו מסתכלים, אומר, אי בית אימה, אם תרצה תאמר, שזה שאמר התנא, שזה ששאל התנא קודם, מתי הזמן של ערבית, ואחר כך הוא עוסק בשחרית, יכול להיות שזה גם מפני ש... בבריאת העולם כתוב ויהי ערב ויהי בוקר, קודם הערב ואחר כך הבוקר. אז לפי רש"י התשובה הזאת של בריאת העולם מתייחסת רק לשאלה השנייה של של הגמרא. אומר פה אמרי אמת, ולפי הנעל, לפי מה שאמרנו קודם על המלאכת השם, גם הקושייה הראשונה מתורצת. דבתוספות ריש פרק כיצד מברכים כתבו דלא שייך להקשות תנא הי חכאי דקתני כיצד, משום דסברה היא שצריך לברך להקדוש ברוך הוא שברא הפרי. והכרענו גם כן כך, יאליף מבריאתו של עולם, וממילא הוא סברה פשוטה שצריכים לקבל עול מלכות שמיים. הוא מביא פה את תוספות בריש פרק כיצד מברכים בהמשך המסכת שלנו, שהם כתבו שלגבי ברכות אין צורך להקשות תנא הי חכאי על מה אנחנו מסתמכים בתורה. למה? מפני שסברה היא שצריך לברך. אנחנו לא צריכים למצוא דין בתורה מפני שזה פשוט, זוהי סברה. זה ברור מאליו שאנחנו צריכים לברך לקדוש ברוך הוא שברא הפרי. עצם העובדה שיש לנו פרי, אנחנו צריכים לברך לקדוש ברוך הוא על זה, אנחנו לא צריכים פסוק שיגיד לנו כזה דבר, זה הרי ברור. ואומר האמרי אמת, וכאן הוא גם כן כך, יאליף מבריאתו של עולם. עצם העובדה שהעולם נברא, כמו שהוא אומר קודם, המלכות שמיים חלה על הבריאות שבעולם, עצם העובדה שנברא העולם, מחייבת את זה שמלכות שמיים היא נברא. חלה על הבריות, ולכן ממילא הוא סברה פשוטה שצריכים לקבל עול מלכות שמיים. זה ברור מאליו, אנחנו לא צריכים פסוק שיגיד לנו תקבלו עול מלכות שמיים, אלא היא סברה פשוטה, זה מובן מאליו שאנחנו צריכים לקבל על עצמנו עול מלכות שמיים מעצם העובדה שנברא העולם. ואנחנו לומדים פעמיים ביום, מכך שנאמר, ויהי ערב ויהי בוקר. יש, הבריאה מחולקת לשני זמנים, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. שני הזמנים האלה הם אומנם דואליות, שניים, אבל הם בעצם יום אחד, וכך שאנחנו מקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים, אנחנו בעצם אומרים גם... כל הקוטביות והדואליות שיש בעולם, בכל זאת, הכל אחד. אנחנו מקבלים על עצמנו את אחדות השם ואת עול מלכותו. ממשיכה הגמרא ושואלת, אי הכי סייפה דקתני בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה, ובערב מברך שתיים לפניה או שתיים לאחריה, לידני דרבית ברישה. שואלת הגמרא, אם אתה אומר שהיום מתחיל מהלילה ואנחנו צריכים לדון בלילה קודם, לפני היום, אם ככה, למה בהמשך הפרק שלנו במשנה, במשנה ד', המשנה דנה בברכות, בברכות קריאת שמע, ושם היא לא מתחילה לדון בערב קודם ואחר כך בבוקר, אלא היא אומרת בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה, ובערב מברך שתיים לפניה או שתיים לאחריה. קודם היא דנה בשחר ואחר כך היא דנה בערב. היה צריך להיות הפוך. ומדייק פה התוספות ואומר לנו, אי אחי סייפה דקתני דשחרית ברישה. אי אמר בשלמה סמיך אקרא דבשוכבך. אם כן אינו מקפיד קרא אלא הקריאת שמע.
אם אנחנו הולכים לפי הפתרון הראשון של הגמרא, ואנחנו אומרים, התנה קאי עומד ומסתמך על בשוכבך ובקומך, לא היה לנו את הבעיה הזאת כל כך, מפני שהיינו אומרים, מדובר רק בזמני קריאת שמע, ששם התורה אומרת קודם בשוכבך ואחר כך בקומך, ולכן שם אנחנו צריכים להתחיל לדון קודם בערב ואחר כך בבוקר, אבל בשאר העניינים לא. אלא אי אמרת דסמיך הקרא דבריאתו של עולם, אם כן קפיד הכל מילה. אבל אם אתה אומר שהתנה מסתמך על בריאתו של עולם, אם ככה, אם מבריאתו של עולם אנחנו לומדים שהערב קודם לבוקר, זאת אומרת לא מדובר כאן רק בענייני קריאת שמע, אלא בכל דבר אנחנו צריכים לדון קודם בערב ואחר כך בבוקר. אומרת לנו הגמרא, תנא פתח בערבית והדר תני בשחרית. עד קאי בשחרית פריש מילה דשחרית והדר פריש מילה דערבית. כן, התנא עקב אחרי העיקרון שהיום מתחיל מהערב והתחיל לדון בערב. התחיל לשאול מתי קוראים את שמה בערבים, קודם דנו בערב. והדר תעני בשחרית, במשנה הבאה הוא שואל מתי קוראים את שמה בשחרית, ואז דנה המשנה בקריאת שמה של שחרית. עד דקאי בשחרית, כבר אנחנו עומדים ודנים בקריאת שמה של שחרית, פריש מילה דשחרית, הוא מבאר לנו עוד הלכות שקשורות לשחרית, לגבי הברכות שלפניה ואחריה, והדר פריש מילה דערבית, ואז הוא חוזר לדון בערבית. זאת אומרת, העיקרון נשמר, אבל אם כבר אנחנו עומדים ומדברים על ענייני שחרית, נפרש גם את ההלכות שקשורות לברכות קריאת שמע של שחרית, ואז נעבור חזרה לדבר על ערבית. אמר מר, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. חוזרת הגמרא לדון במשנה. שאלנו, ממתי קוראים את שמע בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. שואלת הגמרא על התשובה הזאת. מקדי כהנים אימת כאח לתרומה משעת צאת הכוכבים, לתנה משעת צאת הכוכבים, הזכרנו את זה כבר קודם. שואלת פה הגמרא, הרי אנחנו יודעים שמתי נכנסים הכהנים לאכול בתרומתם? בשעת צאת הכוכבים. אם ככה, למה לא תגיד לנו המשנה פשוט? מתי קוראים את שמע בערבים? משעת צאת הכוכבים. אלא היא אומרת לנו במקום זה, מציינת לנו רמז לזמן הזה, שהוא משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. במקום להגיד פשוט משעת צאת הכוכבים, עונה הגמרא, מילתא אגב אוכי כמשמלן, כהנים אימת כאח לי בתרומה משעת צאת הכוכבים. והכמשמלן דכפרה לא מעקבה, כי דתניה ובא השמש ותאר, ביאת שמשו מעקבתו מלאכול בתרומה, ואין כפרתו מעקבתו מלאכול בתרומה. אומרת לנו הגמרא, הסיבה שבעקבותיה, אומרת לנו פה הגמרא, מדוע המשנה לא אומרת לנו בפירוש שעת צאת הכוכבים? מפני שהיא רוצה דרך אגב ללמד אותנו פה עוד הלכה. ומהי ההלכה הזו? ההלכה הזו קשורה לאכילת הכהנים בתרומה. והיא אומרת שכהן שנטמע ואכל בתרומה, הזכרנו שיש לנו שני סוגים של תומעה. תומעה קלה יותר ותומעה חמורה יותר. בתומעות החמורות יותר אדם צריך לחכות 7 ימים ולטבול. וגם להקריב קורבן ביום השמיני.
אומרת לנו פה הגמרא, שבה המשנה ללמד אותנו שגם במקרים הללו שבהם הכהן צריך להקריב קורבן ביום השמיני, עדיין ביום השביעי, כאשר הוא טבל והעריב עליו שמשו ויצאו הכוכבים, הוא מותר בתרומה. ואומרת המשנה, ביאת שמשו מעכבתו מלאכול בתרומה, ואין כפרתו מעכבתו מלאכול בתרומה. זאת אומרת, ברגע ששקעה השמש ויצאו הכוכבים, מותר לו לאכול בתרומה, למרות שהוא עדיין לא הביא את כפרתו, ורק למחרת בבוקר הוא יביא את כפרתו. אז המשנה באה ללמד אותנו את ההלכה הזו כדרך אגב. ממשיכה הגמרא ושואלת, ומאי דהי ובא השמש ביאת השמש, דהי וטהר טהר יומה, דילמה ביאת אורו הוא, ומאי וטהר טהר גברה. אנחנו נסביר עכשיו את השאלה על פי הבנתו של רש"י. אומרת פה הגמרא, אנחנו למדנו את תחילת זמן קריאת שמה בערבין, מתי קוראים את שמה בערבין? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. למדנו את זה מאותה השעה שבה הכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, ושעה זו נלמדת מן הפסוק, ובא השמש וטהר, ואחר יאכל מן הקודשים. עכשיו, מי אמר לנו שאנחנו הבנו את הפסוק הזה נכון? אנחנו הבנו, אומר רש"י, אנחנו הבנו, ובא השמש, שקעה השמש, וטהר, טהר היום, זאת אומרת, נטהר היום לגמרי, הסתלק היום לגמרי, ויצאו הכוכבים, ואז מותר האדם לאכול מן הקודשים. דילמה, ביאת אורו הוא, ומאי וטהר, טהר גברה. אומר רש"י, דילמה ביאת אורו הוא, שיאור השמש ביום השמיני, ויטהר האיש עצמו בהבאת קורבנותיו, ואחר יאכל. אומר רש"י, שמא לא מדובר פה בשקיעת השמש וצאת הכוכבים, ובהשמש, שקיעת השמש וטהר טהר היום, אלא מדובר בזריחת השמש של היום השמיני וטהר, טהר גברה, ועל האדם להקריב קורבן, ועל ידי כך הוא יטהר ויוכל לאכול בקורבן. זאת אומרת, השאלה האם ובא השמש וטהר מדבר על שקיעת השמש ו טיהור היום, הסתלקות היום, ואז מותר לאכול מן הקודשים, או ובא השמש, זריחת השמש ביום השמיני, וטהר, יטהר האדם על ידי הבאת קורבנותיו. ואם אנחנו מבינים את זה על פי האפשרות השנייה, מדובר פה בעצם שמותר לאדם לאכול מן הקודשים רק ביום השמיני בבוקר. ואז אנחנו לא יכולים ללמוד מן הפסוק הזה ומן הדין של הכהנים אל הדין של קריאת שמה, זמן קריאת שמה של ערבית. אמר רבא בר רב שילה, אם כן, לי מקרא ויטהר. מאי וטהר? טהר יומה. כדאמרי אינשי אי ערב שמשה ועד קי יומה. אומר רבא בר רב שילה, אם היינו מבינים את הפסוק כ"ובא השמש, זרחה השמש, וטהר, טהר האדם, על האדם להיטהר על ידי הבאת קורבנותיו, ואז הוא יכול לאכול בתרומה, היה צריך לומר הפסוק, ויטהר, או ויטהר. זאת אומרת, היה צריך להגיד, הפסוק ציווי על האדם להיטהר. בכך שאמר הפסוק וטהר, בצורה סבילה, מכך אנחנו לומדים שמדובר ביום, ובא השמש, שקעה השמש ונטהר היום, ואז מותר לאדם לאכול מן הקודשים. ואומר רב שילה, כדאמרי אינשי, כפי ש
שגור בפי אנשים, זאת הייתה דרך דיבור של אנשים באותם הימים, שהיו אומרים, היא ערב שימשה ועד כיומה, שקעה השמש והזדקך היום ונסתלק היום, באותה צורה, באותו מטבע לשון, כך אומרת התורה, ובא השמש ותהר. זאת אומרת, פותר את הבעיה רבה בערב שילה ואומר, כן, מדובר פה בשקיעת החמה וצאת הכוכבים בפסוק, ולכן אנחנו יכולים ללמוד מן השעה שבה מותר לכהנים לאכול בתרומתם על קריאת שמע של ערב, מפני שמדובר בהגדרת תחילת הזמן של הערב או של הלילה. במערבה, בארץ ישראל, הדרבה ברב שילה לא שמיע לו, הוא בא אולה מבעיה. בארץ ישראל הם לא שמעו את הדרשה של רבה ברב שילה שחי בבבל, והם שאלו את אותה שאלה, הם הגיעו לפסוק והם שאלו את אותה שאלה בצורה של קושייה. היי, ובא השמש, ביאת שמשו הוא, ומאי ותאר, תאר יומה, או דילמה, ביאת אורו, ומאי ותאר, תאר גברה. שאלו בדיוק אותה שאלה, האם באה השמש זו שקיעת החמה, ותאר זוהי ההתארות של היום, או ובא השמש זוהי זריחת החמה של היום השמיני, ותאר יתהר האדם על ידי הבאת קורבנותיו, ואז הוא מותר לאכול בתרומה. ופשטו לה מברייתא. והם, בגלל שהם לא שמעו את הפתרון של רבה ברב שילה, שפותר את הדבר מדיוק השפה של הפסוק, הם פתרו את השאלה בצורה אחרת, וזה על ידי הבאת ברייתא, שמדברת בדיוק על אותו הנושא שאנחנו מדברים עליו, והוא זמן קריאת שמע של שחרית. ובברייתא כתוב, אנחנו נראה אותה מאוחר יותר, היא מובאת כאן בהמשך הדף שלנו בהקשר אחר. הברייתא אומרת, מאימתי מתחילים לקרוא קריאת שמע בערבית? משעה שבני אדם נכנסים לאכול פיתן בערבי שבתות, דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, משעה שהכהנים זכאים לאכול בתרומתן, סימן לדבר צאת הכוכבים. מוסיפה פה הברייתא הדבר שלא כתוב במשנה שלנו, ואומרת, השעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, היא צאת הכוכבים, סימן לאותה שעה, לא כל אדם ידע בדיוק מתי הכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, סימן לדבר, אתה יכול להסתכל בשמיים ולראות, יצאו הכוכבים, מותר לכהנים לאכול בתרומתם. זאת אומרת שביאת אורו הוא, ומה יבטר, ביאת שמשו הוא, זאת אומרת שביאת שמשו הוא, ומה יבטר, תהר יומה, ובא השמש, שקעה השמש, ותהר, נטהר היום, נסתלק היום, ויצאו הכוכבים. עד כאן דעתו של רש"י בהבנת הדיון, שעל פי דעתו הוא אומר, השאלה כאן האם ובא השמש ותהר, ובא השמש זוהי שקיעת החמה המוחלטת, ותהר זוהי זהו הסתלקות היום, ואז מותר לכהן לאכול בתרומה, או שובא השמש זוהי זריחת השמש ביום השמיני, ותהר שיתהר האדם באופן אקטיבי על ידי הבאת הקורבן, ואז יוכל לאכול מן התרומה. לעומת זאת, התוספות מביאים כמה וכמה ספקות ושאלות על פירוש רש"י, ומציעים פירוש שונה לגמרי לדיון של הגמרא פה.
נקרא את התוספות. דילמה ביאת אורו, פרש רש"י, עד שיזרח אורו של יום השמיני, ומאי וטהר, טהר גברא שיטהר האיש בהבאת קורבנותיו. ותימה לפירושו, לפרוך, אהי דהערל, דהערים שמשו, אוכל בתרומה, וכו'. מנהלן דביאת שמשו, שואלים פה התוספות ואומרים, הרי יש לנו משנה מפורשת במסכת נגעים שאומרת, הערים שמשו אוכל בתרומה. המשנה אומרת בפירוש שברגע שהערים שמשו ששקעה חמה, אז הוא אוכל בתרומה. מניין לנו שגם כאן, מניין למשנה שמדובר בביאת שמשו ולא בביאת אורו. זאת אומרת שמדובר בשקיעת השמש ולא בזריחת השמש ביום השמיני. ועוד שאלה על דברי רש"י. איך אימצי למימר דמיירה בזריחה? איך הוא יכול להגיד, איך יכול לומר רש"י שמדובר פה בזריחה? דאי בזריחה הוא, הווה מצי למכתב, בקרא וזרח השמש וטהר, כמו ממזרח השמש, או לשון יציאה, כמו השמש יצא על הארץ. אם התורה הייתה רוצה להגיד שמדובר פה בזריחת השמש, הייתה אומרת וזרח השמש או ויצא השמש, מכך שאומרת התורה דווקא ובא השמש, אנחנו מבינים שמדובר בערב. ונקד בקרא ובא השמש, אלמא דהיינו שקיעת החמה. אין לנו ספק בכך שנקד הכתוב בביטוי ובא השמש, שמדובר פה בשקיעת החמה. ועוד, דבסמוך, כמי באי עלי, היי ובא השמש, אי ביאת אורו, ופשיט מברייתא, זכר לדבר, צאת הכוכבים וכו'. תפשוט ממתניתין. ריב שמשו אוכל בתרומה. עוד שאלה על רש"י. מתלבטים במערב ובארץ ישראל, האם מדובר פה בשקיעת השמש או בזריחת השמש, והם פותרים את הבעיה, איך הם מביאים ברייתא. מה ברייתא אומרת? זכר לדבר, צאת הכוכבים. למה לא הביאו החכמים בארץ ישראל פתרון לבעייתם מן הברייתא בנגעים שאומרת בפירוש הערים שמשו אוכל בתרומה? סימן שלא היה להם ספק האם מדובר פה בבוקר או ערב, אלא במשהו שקשור ל דווקא רצו להוכיח שמדובר בצאת הכוכבים. ואז מביאים עכשיו תוספות את הפתרון שלהם. ויש לומר, דהכי פירושה, ממאי דהי ובא השמש וטהר, ביאת שמש הוא ממש. ומאי וטהר, טהר יומה, דהיינו צאת הכוכבים. דילמה, ביאת אורו הוא, דהיינו תחילתה של שקיעת החמה. והוא תחילת הכנסתה ברקיע. ועדיין יש שהות ביום חמש מילין עד צאת הכוכבים. ומאי וטהר, טהר גברא. מציעים תוספות פירוש אחר. אומרים לדעתנו, ממאי דהי ובא השמש וטהר. השאלה היא, מי אמר לנו שובא השמש וטהר? ביאת שמש הוא ממש, זאת אומרת שקיעת החמה ממש לגמרי. ומאי וטהר, טהר יומה, דהיינו צאת הכוכבים, זאת אומרת הסתלק היום לגמרי ויצאו הכוכבים. דילמה, ביאת אורו הוא, דהיינו תחילתה של שקיעת החמה, והוא תחילת הכנסתה ברקיע, ועדיין יש שהות ביום חמש מילים עד צאת הכוכבים. זאת אומרת אולי התכוון הכתוב לאובה שמש כאשר רק מתחילה שקיעת החמה.
זאת אומרת, תחילת הערב שמש. ומאי ותהר, ובא השמש ותהר, ואז יתהר האדם ויוכל לאכול מן הקודשים. זאת אומרת, השאלה היא האם מדובר בשקיעת החמה וצאת הכוכבים, או שמדובר בזמן הרבה יותר מוקדם, שהוא תחילת הערב השמש. ומאי ותהר, ואז נטהר הכהן לאכול בתרומה. והשתא למתניתין דהערל לא קשה. מידי דמצי למימר, הערים שמשו, דהתם ביאת אורוהו. זאת אומרת, לפי דעתנו, לפי דעתם של התוספות, אין לנו כבר קושייה מן המשנה בנגעים שאומרת, העריב שמשו אוכל בתרומה, למה לא? העריב שמשו אוכל בתרומה, מפני שיכול להיות שהמשנה שם אומרת, העריב שמשו היא מתכוונת לתחילת הערב שמש, ולא לשקיעה גמורה. ואף מהתם לא תפשוט, דהיינו צאת הכוכבים. וגם כן, משם, מהמשנה הזאת, אנחנו לא יכולים להבין בפירוש שמדובר בצאת הכוכבים ממש, מפני שכתוב הערים שמשו, ולכן היו צריכים החכמים בארץ ישראל לפשוט מהברייתא, ולהבין מהברייתא סימן לדבר צאת הכוכבים. כי היינו יכולים להגיד שמדובר רק בתחילת הערב שמש, אבל סימן לדבר צאת הכוכבים, מכאן שהזמן של קריאת שמה הוא צאת הכוכבים. משום הכי יצטרך להטויי הכה הברייתא דצאת הכוכבים, כפי שאמרנו. עד כאן דעתם של תוספות איך עלינו להבין את הדיון בגמרא. אם ככה, נסכם ונאמר שיש לנו פה שתי דעות, אחת של רש"י ואחת של בעלי התוספות, לגבי הצורה הנכונה להבין את הדיון בגמרא, שדן בשאלה איך אנחנו מבינים את הפסוק ובא השמש ותהר. על פי רש"י, הדיון הוא האם מדובר פה ובא השמש, שקעה השמש ותהר, תהר היום, הסתלק היום ויצאו הכוכבים, ואז מותר האדם לאכול בתרומה, או שמדובר בובה השמש, זרחה השמש ביום השמיני, ותהר, ועל האדם להיטהר ולהביא את קורבנותיו, להיטהר על ידי הבאת קורבנותיו, ואז הוא קשיר לשוב ולאכול בתרומה. על פי דעת התוספות, הדיון פה הוא אחר. האם אנחנו מבינים את ובא השמש כשקיעת החמה ממש ותהר, תהר היום, הסתלק היום לגמרי, או שאנחנו מבינים שמדובר גם כן בערב, אבל ובא השמש בתחילת שקיעת השמש, תחילת הדמדומים, ותהר, שאז נטהר האדם ברגע שהתחילה לרדת החשיכה, אז נטהר האדם. אז אלה שתי הדעות של רש"י ושל תוספות. בכל מקרה, המסקנה של הגמרא היא שמדובר בשקיעת החמה ובצאת הכוכבים. זאת אומרת, שקיעת החמה ביאת שמשו, ותהר, תהר יומה. נטהר היום לגמרי ויצאו הכוכבים. ואם ככה, אנחנו יכולים ללמוד מן ההלכה הזאת, מההלכה של שעת אכילת הכהנים שנטמעו בתרומה, אל פרשת קריאת שמה, ומכאן אנחנו לומדים שקריאת שמה בערבית מתחילה בצאת הכוכבים. עד כאן לשיעור הזה. אנחנו נמשיך בשיעור הבא מהנקודתיים, מאמר מר משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם, ונלמד עד סוף הסוגיה
עד תחילת דף ג', כמה שורות בתחילת דף ג', עמוד א'. תודה רבה שהייתם איתנו, תודה שלמדתם איתנו. ג'אי פרבוג'י.